אחד הדברים רבותיי שיש לנו בחיים שלנו שצריכים באמת לראות איך אנחנו עושים אותו בצורה נכונה, זה לדעת איך אני שולט על המידות ולא המידות שולטות עליי. זאת אומרת, כל מידה ומידה שיש לאדם היא למעשה נצרכת לאדם, אפילו מידת הקמצנות, יקראו לזה כלאי הקמצן והוא הכעס, או כל מידה למעשה, סליחה, היא נצרכת לאדם להשתמש בה באופנים מסוימים, וזה העבודה שלנו בעולם הזה. לא צריך להעלים את המידות, אלא צריך פשוט לתקן אותן, ליישר אותן, להביא אותן לישורת קו אמצעי שלם. והכוח הגדול של האדם זה רבותיי שהוא שולט במידות שלו. זאת אומרת, הוא מסוגל מתי שצריך להשתמש במידה זו, מתי שלא צריך לא להשתמש במידה זו, מתי שצריך להשתמש במידה אחרת, לפעמים אפילו צריך להשתמש במידת האכזריות, לפעמים במידת הרחמנות. שימו לב רבותיי, לא תמיד רחמים זה רחמים. חז"ל אומרים, כל המרחם על האכזרים, סופו להתאכזר לרחמנים. אתה יכול לראות שמאלנים שמרחמים על כלבים וחתולים, אפילו על ג'וקים, הם עליהם ממש להתרגש. במעיד הם מתעללים באחים שלהם, באנשים, בבני אדם, במי לא. החפץ חיים ידוע שהוא ראה אנשים שמנשקים כלבים לפני השואה באירופה. הוא אמר, כאן במקום הזה, הוא אמר שירצחו מיליוני אנשים, הוא אמר, זובחי אדם הגלים משקון. מי שזובח אנשים, רואה אותם, הם נשקים בעלי חיים. אז הצביעות הזאת והקשקוש הזה של כל האנשים האלה שמנסים לשחק אותה, אוהבי, אוהבי זה ואוהבי, לא, אני לא מכליל, חלילה. אני אומר, יש כאלה שהם מנסים להסתיר את הרע שלהם בתוך הזה משהו טוב, אבל באמת הם אנשים רעים וחטאים ואכזרים. הם יגנו על רוצחים ועל מחבלים, והם ילחמו באחים שלהם. איך אמר לי מישהו שאחד מחברי אחד אמר, תראה מה זה, זה עולם הפוך. בממשלה הקודמת, שהיו פה ערבים וקיבלו 53 מיליארד ובלד וכל הרוצחים וכל הממשלה הלכה נגד עם ישראל ונגד כל דבר שיכול לזוז. אף אחד לא צעק גבעלת, אף אחד לא נבהל. דווקא היום רבותיי שיש בממשלה חרדים מפחידים את כולם, אתם יודעים מה יהיה פה? תגיד לי, אתם השתגעתם, זה עולם הפוך? שבאים אנשים לשים את הכן לעזור למסכנים ומפחדים? בוא'נה, הם קיצוניים, הם... רבותיי, אני שואל לכם שאלה, הוראות הפתיחה בעיה שצריך לשנות אותם זה מהיום, היה צריך לשנות אותם מיקום המדינה. אנשים זורקים אבנים על חיילים, אבן זה כלי נשק לכל דבר. זה כלי נשק, זה הורג. מה לי הוא זרק עליי? בקבוק תבערה, זה לא פצצה? זה פצצה של פעם, מה זה משנה? זה רוצח. אחד כזה לא אמור לקבל כדור. אני שואל, כמה אנשים יפצעו, כמה אנשים נהיו נכים, כמה אנשים נהיו צמח, כמה אנשים נהרגו כתוצאה מדברים כאלה. אז מה? צריך להתייחס לאויבים בחמלה? יש דבר כזה בעולם? להתאכזר לבני עמך ולרחם על מי על האכזרים הללו? יש דברים כאלה? אז מה, כשאנחנו רוצים להביא את המציאות למציאות אמיתית כמו שהיא צריכה להיות, כולם נבהלים. צריך לדעת מתי להשתמשים ברחמנות. צריך לדעת גם מתי להשתמש באכזריות. האכזריות צריכה לבוא לידי ביטוי במלחמה. האכזריות צריכה לבוא לידי ביטוי במצבים מסוימים, שאם לא תשתמש בה, זה יבוא נגדך. התורה אומרת, והיה אשר תשאירו מהם. התורה מדברת על הגויים שנמצאים בארץ ישראל, לסיקים בעיניכם ולצנינים בצדיכם. הם יעשו לכם צרות, אל תרחמו, להרוג. אז מה, התורה מצווה אותי להיות אכזר? במידה מסוימת, במקום מסוים, כן? צריך להשתמש בזה. יבוא עכשיו המוהל ויגיד, הוא אני מרחם, אני לא יכול לעשות ברית. אז לך מפה, מותק, תן את העבודה למישהו אחר. כאן צריך לדעת, צריך לשחוט פרה, צריך לשחוט עוף, צריך לשחוט כבש. אז הוא לא מסוגל, אל תעבוד בעבודה הזאת. אתם יודעים, יש בן אדם אחד שאפילו יודע את כל השולחן ערוך הלכות שחיטה, בעל פה עם כל נושאי הכלים, עם מי שאתה רוצה ומה שאתה רוצה, ראשונים ואחרונים. והוא יודע הכל. ובכל זאת, לעולם הוא יישאר פסול לשחוט. אתם יודעים מי זה? המתעלף. אחד שאיכשהו רודם ומתעלף, אחד כזה הוא פסול לשחיטה. הוא תלמיד חכם, הוא ירא שמיים, הכל בסדר, אבל הוא לא מתאים למקצוע. צריך לדעת רבותיי, אני צריך לשלוט במידות.
יש מצבים שצריך להיות גאוותן, ויגבל ליבו בדרכי השם. לא יבוש מפני המלעיגים עליו בעבודת השם. אדרבה, ויגבל ליבו. צריך לדעת מתי להשתמש בגאווה, וצריך לדעת מתי להשתמש בענפה. זאת אומרת, לכל דבר חייב להיות המקום שלו. שלמה המלך אומר, עת לכל חפץ. לכל דבר יש את הזמן שלו. עת לצחוק ועת לבכות. אל תהיה בוכה בין הצוחקים, ואל תהיה צוחק בין הבוכים. כן? אתה צריך לא לשנות מהציבור. אבל עוד פעם, רבותיי, אני אמור להיות שולט במידותיי. אני אמור להיות המוציא מהמביא. אני המחליט מתי להשתמש ומתי לא. ומי זה אני הזה? זו הדעת תורה שאני קניתי אותה בתוך ספרי המוסר, מפי סופרים ומפי ספרים. כך שם למדתי ואת זה אני עושה. רבותיי, כך צריך וכך אמור להיראות יהודי. זה ההתנהלות שלי. אני מתנהל לפי מה שהתורה מנהלת אותי. לא לפי מה שנראה לי. אתה שומע אנשים, לא מקובל עליי, אני חושב, לדעתי. איזה דעה יש לך? איזה דעת יש לנו? יש לך דעת תורה? אני צריך לומר, תשמע, אין לי דעת. אני מתבטל לדעת תורה. מה יאמרו גדולי התורה זה מה אני עושה? אני מקשיב. אין לי דעת. אבל דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, ואנוכי תולעת ולא איש חרפת אדם ובזוי העם. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, בהמות הייתי עמך. ואני בער ולא אדע, בהמות הייתי עמך. אומר לעצמו בער, דוד המלך, חכם שבחכמים, גדול שבסנהדרין, בער ולא ידע. אז מה? יש לנו כוח והבנה, יש לנו בכלל לחשיבה, אני חושב, אני, מילה אני לא אמורה להיות קיימת אצל אדם שבאמת אוהב השם. ולכן רבותיי צריכים לדעת, עיקר העבודה של האדם זה לדעת להשתמש במידות נכון. אתם יודעים, בפרשת השבוע שלנו, כתוב שהקדוש ברוך הוא והאלוהים ניסה את אברהם. איזה ניסיון? ניסיון העקדה. הניסיון הגדול והקשה. אחרי כל כך הרבה ניסיונות, 9 ניסיונות, מגיע הניסיון העשירי, ניסיון העקדה. זה לא פשוט. 100 שנה. 100 שנה, רבותיי, אברהם אבינו מחכה לילד הזה. 100 שנה. אז נולד לו בן, אחרי הבטחה של הבורא יתברך. נו, איזה שמחה, איזה שמחה. ויעש אברהם משתה גדול ביום יגמל את יצחק. אומר חז"ל, מה זה משתה גדול? משתה שהיו בו כל גדולי הדור, אין מישהו שלא היה שם. איזה אוכל, איזה שמחה, איזה יופי. טוב, הילד גדל. רבותיי, יצחק מגיע לגיל 37 שנים. בן 37 היה בעקדה. יש אנשים מראים להם ציורים בגובלנים, ציורים בציור, מראים מלאך, מראים את אברהם, ויש איזה תינוק, כאילו שמים אותו לברית. זה העקדה. זה לא העקדה. העקדה זה גיל 37 שנה. אתם יודעים מה זה להיות בן 37 ואז שלך לוקח אותך לשחוט אותך? אתם מבינים על מה מדובר? אברהם הולך לעקדה. ואחרי שאברהם מבין הוא רוקד את יצחק בנו. והוא עושה את כל מה שעושה, והוא שולח את ידו, וישלח אברהם את ידו, ויקח את המאכלת לשחוט את בנו. ויקרא אליו מלאך השם מן השמיים, ואומר אברהם, אברהם, ויאמר אליו, אל תשלח ידך אלינה, ואל תעשו מאומה. כי ידעת, כי אתה ידעתי, כי הרי לא עמדת, ולא חסכת אל בנך את יחידך ממני. מה? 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 אני לא שומע מה אתה אומר. אתה ידעתי? זהו, עד היום הוא ידעת שאני אראה שמיים? 9 ניסיונות עמדתי כמו אריה. מה קרה עכשיו? מה עכשיו אתה יודע שאני אראה שמיים? איפה כל מה שעשיתי עד היום? הכל היה מחוק? רק עכשיו זה הזמן של החותמת לקבל את התעודה? איפה מה שעשיתי עד היום? הגאון מווילנה, רבותיי, תשמעו מה אומר הגר"א, אומר הגאון מווילנה, רבנו אליהו מווילנה, הקדוש והטהור הזה, תשמעו מה הוא אומר. אומר הגאון מווילנה, תדע לך, אנשים יכלו לטעון שכל הניסיונות שעבר אברהם אבינו זה לא בגלל שהוא ירא שמיים. לא, הוא פשוט היה בן אדם שאוהב אדם, הוא היה בן אדם, הוא נולד, אבל יש כאלה נולדים מטבעם, אוהבים לעשות חסד.
הוא נולד כזה. אז אברהם אבינו הוא איש חסד, הוא איש עדין, אוהב בריאות, אוהב לתת מעצמו, בסדר. אז זה לא בגלל שהוא איש מיוחד. הוא פשוט אדם טוב, הוא נולד עם נתינה, אז בשביל זה הוא פותח ארבעה פתחים לביתו ומחזק את כולם, הכל בסדר. אבל אברהם אבינו, הוא לא איזה צדיק, בסדר, הוא אחד כזה. רבותיי, תקשיבו טוב, אומר הגאון מווילנה, אבל עכשיו שהקדוש ברוך הוא שלח את אברהם לניסיון העקדה, מה זה עקדה? זה אכזריות. אם אברהם אבינו הוא באמת אחד כזה שהוא רק רחמן, הוא עושה את כל מה שהוא עושה למען השם יתברך בגלל שהוא רחמן, בניסיון העקדה הוא צריך להגיד סטופ. הרי המדרש אומר, אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת, אין נמנה אלא לשון בקשה, אני מתחנן אליך, עמוד לי בניסיון זה שלא יאמרו ראשונות אין בהם ממש. מה? תשמע, אתה לומד בעקדה, יגידו כל התשע על הפנים. לא? אתה יודע למה? בגלל שיגידו, הוא היה רחמן, אבל אדם רחמן, הוא בן אדם רחמן. אז הוא רחמן, אז בשביל זה עושה, אבל לרצוח, הוא לא מסוגל. ואם השם יגידו, הוא לא יעשה. עכשיו שאני אמרתי לך לשחוט, ואתה עמדת בזה, אתה ידעתי לכל העולם כולו. זה לא בגלל שאתה רחמן, עשית את מה שעשית, זה בגלל שאתה שומע בקולי. העקב אשר שמעת בקולי. אברהם אבינו שולט במידות, ולא המידות שולטות עליו. לא שאני רחמן, אני רחמן, נכון. אבל כשאני צריך להשתמש במידת האכזריות כביכול, זה השם מצווה עליי, אני עושה. אני לא פועל לפי מחשבותיי ורצונותיי, אלא לפי מחשבותיו של הקדוש ברוך הוא. אני כחומר ביד היוצר. איזה יופי זה הדבר הזה. איזה דבר יפה זה שהאדם משתמש בכל מידה ומידה בזמנה ובעיתה. הרב משה פיינשטיין עליו השואל שאלה, שלום, שואל שאלה גדולה. אומר, תגיד לי, אתה ידעתי כי יראה אלוקים מטה. כמה ניסיונות אברהם עבד עכשיו? עמד בתשע. תשע. אוקיי. אחרי שעברת בעשירי, קיבל צעודה. אתה ידעתי כי יראה אלוקים מטה. מה אומר המדרש, אמרנו כרגע? עמוד לי בזו שלא אמרו ראשונות אין בהם ממש. זאת אומרת, רבותיי, שאם אברהם לא עובד בניסיון העשירי, הוא קיבל במבחן, אפס. שואל הרב פיינשטיין, תגיד לי, אחד שענה 9 תשובות במבחן של 10 שאלות, כמה הוא קיבל? 90. מה מקום הוא קיבל? אפס. אם לא היית עובר בניסיון עקדה, כל הניסיונות לא שווים ראש. בואנה, עמדתי ב9, אז עושה, לא עמדתי, מה קרה? תשובה אחת לא ידעתי. זו שאלה גדולה. אתם יודעים מה עונה הרב פיינשטיין? עליו השלום, תשמעו איזה תשובה. אומר הרב, שתי תשובות. תשובה אחת, הוא אומר שאמרתי מאחרים, ותשובה אחת אני אומר. אומר הרב, תקשיב טוב. אם אתה ירא שמיים, זה בסדר גמור. עמדת בתשע ניסיונות. אבל הניסיון העשירי זה היה לראות אם הצלחת להעביר את הכוח שלך גם לבן שלך. זה לא ניסיון רק בשבילו, זה היה ניסיון בשביל יצחק. ויצחק הסכים להישחט, זה אחד ב-37. אם היום אבא שלך יבוא אליך ואתה ב-37, יגיד, שמה, השם אמר לי שחט אותך? תגיד לו, אבא, אני שחט אותך לפני זה. אני לא מכיר מישהו שיעמוד בניסיון כזה. ואם אברהם אבינו הצליח להביא את הבן שלו למדרגה כזאת שהוא מסוגל להישחט, או אתה ידעתי כי הרי אלוהים אתה. אתה הצלחת להעביר את זה הלאה. זה תשובה אחת. שמו מאמר הרב פיינשטיין, אבל אני עונה, שמו מאמר הרב פיינשטיין, מפחיד. אבל אני אומר שבאמונה, מי שמקבל 90, 90% באמונה זה 100% כפירה. שמעת מילים? 90% באמונה זה 100% כפירה. למה מי שיש לו אפילו אבל אחד כלפי הקדוש ברוך הוא. כן, אני יכול הכל, אבל זה... 100% כפירה. 90% אמונה זה 100% כפירה. שמעתם מילים? מבין על הרעיון. זאת אומרת, אני צריך להגיע למצב שאני מבוטל אל השם יתברך. אברהם אבינו, הידיים שלו והרגליים שלו לא היו מסוגלים לעשות פעולה נגד רצון השם יתברך. הגוף שלו היה זז, האבות הקדושים היו מרכבה לשכינה, אוטומטית הם היו זזים איפה שצריך לכבוד השם ואיפה שלא בעבירה, לא יכלו להזיז את הגוף שלהם אם יש עבירה בסיפור. בשביל זה אומר הגאון מווילנה, תראה אצל אברהם אבינו מה כתוב, וישלח אברהם את ידו ויקח את המאכלת. שמעתם פעם אחד אומר לך, שלחתי את ידי, שלחתי את רגלי, איזה וישלח את ידו, מה ייקח את המאכלת? אומר הגאון מווילנה, וישלח את ידו, היד שלו התנגדה. למה? כי אברהם אבינו מרכבה לשכינה והיד מרגישה שזה לא רצון השם. השם הרי לא רצה, לא עלתה על ליבי, כך כתוב בנביא בירמיה,
הוא מנסה לשלוח את היד לקחת את המאכלת, וראש היד שלו מתנגדת. אז הוא כעס על עצמו, אומר, בוא נע, אני התקלקלתי. תראה מה זה, היד שלי לא מסכימה לעשות רצון השם. היד שלך מסכימה, היד שלך כל כך קדושה שהיא מרגישה והיא יודעת שזה לא מה שהשם רוצה. אז הוא עשה, ואי כעס לה, יעצו! תעזז! זה לא רצוני. אז למה עשית את זה? כן, רציתי לנסות אותך. ביטול היש. אני שולט במידות. אני שולט ברצונות. כשהשם אומר ימינה, אז אני כמו סוס ימינה. שמאלה, כמו סוס, שמאלה. אויסה, אויסה. אחורה, אחורה, קדימה, קדימה. אין לי רצונות. הרצונות שלי מבוטלים למי שאמר בעיה העולם, זה בן אדם רבותיי שהוא שולט על המידות שלו, ולא מידותיו שולטים עליו. כל הכועס, כל מיני גהנם שולטים בו. הם שולטים בו ולא הוא שולט בהם. המידות שולטות על האדם. התבטלות. אברהם אבינו. רבותיי, להגיד את השם הזה אברהם אבינו, רק להגיד את השם זה להתענג. אברהם אבינו עליו השלום. אותו אדם רבותיי שכל מה שיש בעולם הזה הוא שיעיבד לקדוש ברוך הוא את הבריאה ואת הברואים ואת האנשים ואת הנפש אשר עשו בחרן. מה אומר תרגום אנקלוס? ויית נפשה דשעבידו לאורייתא. הנפשות שהם שיעבדו אותם לתורה לעבודת השם. איזה מדרגה זאת שאדם זוכה להיות כל כך קרוב אצל השם יתברך שהשם קורא לו אברהם או אבי. אתם קולטים מה אני אומר לך? אחד אומר לך, תשמע, זה אוהב שלי. הרב עובדיה אומר לך, תראה לך עליו ושלום. אתה אומר, זה חבר שלך, זה אוהב שלי. אתה באותו רגע בא לך לחבק את ההוא, בואי נה, הרב עובדיה, הוא שאוהב אותך. אבל אתה בורא התברך, אומר אברהם אוהבי, זה האוהב שלי. אנחנו שני אוהבים. הוא יחיד בעולמו ואני יחיד בעולמי. נאה ליחיד להציל את היחיד. אברהם אבינו נזרק לכבשן האש על ידי נמרוד הרשע. אין לי רצונות, זרוק אותי לאש, אני לא מפחד. אני צריך לצאת למלחמה, אני שולט, אני לא פוחד. אני שם את הפחד בצד, עכשיו אני משתמש בבירת שמיים ובביטחון גמור במי שאמר והיה עולם. הוא יוצא למלחמה נגד ארבעה מלאכים את החמישה, רבותיי, במדרש כתוב שיש שם עשרות מיליונים של חיילים. ומי הוא יוצא? 318 איש למלחמה. תגיד לי, אתה מסתלמת, בן אברהם, קצת רצינות, יוצא למלחמה, 318 איש נגד מיליונים, מה תעשה להם? מה תעשה? אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני נזכיר. מי ניצח? אברהם אבינו ניצח את כל המלחמה. איך? החול שהוא לקח, היה זורק, היה נהפך לאבנים ולסטראות. פצצות! פום, פעם, פרק את כולם עם חול. כלום, זה המלחמה שלו. אומר לכל החיילים שלו, קחו חול, תזרקו. בזמן אברהם אבינו לא היה פצצות. לאברהם אבינו היה פצצות. ככה מדרש אומר, כל המתפצץ. הוא נצח את המלחמה. אימם, על מה הוא סומך? אני איתך. הגמרא מספרת, המדרש מספר על שמעון בן שטח. מי זה היה? זה היה שמעון בן שטח? כמדומני. מי זה היה? כמדומני. הוא היה בתקופה שלו, היה את הכותים הרשעים שהיו שולטים ישראל. הלכו למלך, לאלכסנדר מוקדון, ואמרו לו שהיהודים מורדים בך ושונאים אותך והם לא איתך בכלל וכולי. אז הוא בא ממש עם צבא שלם לבוא לעשות צרות לעם ישראל. והם מגיעים, מה עשה? קראו לו, מי זה היה? לא. שמעון הצדיק, חזק וברוך. אני אומר שמעון בשטח, שמעון הצדיק. הוא יצא אליהם לבוש בבגדי כהונה. זה אסור לצאת איתם מבית המקדש, אבל פה עשה סכנה. וגם לבשו את זה כל הכהנים, וכולם לבושי בדים, לבנים, יוצאים לקראתו של המלך. ככה יצאו לקראתו. הצבא מחכה להסתער. פתאום המלך נעצר, יורד מהסוס, נגיע עד אליו, עד שמעון הצדיק, ומשתחווה לו. החיילים, זה מטורף הבן אדם, זה השתגע לגמרי, אנחנו באים לחיים איתם, הוא בחיים לא משתחווה לאף בן אדם, זה בן אדם מטורף היה. אמרו, תגיד לי, תגיד, אדוני המלך, הכל בסדר? מה אתה משתחווה לאיש הזה? בוא נחכן, בוא נלחם.
אמר להם, תגיד לי, אתם אומרים מי זה האיש הזה? אמר להם, תראו את כל המלחמות שניצחתי עד היום, דמותו של זה מנצחת לפני במלחמות. אמר לו אדוני המלך, כן, דמותי מנצחת לפניך במלחמות. יודע למה? כי בבית הזה, בית המקדש, שהם אומרים לך להחרים אותו, אנחנו מתפללים עליך שאתה תצליח. קחו את הקוטים, אמרו, עכשיו נתפך הגלגל. אמר ליהודים, קחו את הקוטים, תעשו להם מה שאתם רוצים. קשרו אותם בזנבות של הסוסים וקרעו אותם. טוב, הגיעו לבית המקדש, אמרו לו, זה הבית. אמר להם, זה הבית? תראו, בכל זאת, אני ויתרתי לכם ולא נלחמתי אתכם ונתתי לכם לעשות בימיכם כאשר רציתם. עכשיו תורי, אני רוצה לבקש משהו. אדוני אומר, בבקשה. מה תבקש? אמר להם, אני רוצה שתשימו את האנדרטה שלי, תעשו פסל שלי בתוך בית המקדש. אמרו לאדוני המלך, מחילה, זה בלתי אפשרי, בבית מקדש אסור לעשות דמות של בן אדם, זה תורה לא מרשה לנו, לא תעשה לך פסל בכל תמונה, אסור. אבל אנחנו נתן לך משהו יותר טוב, מה אני אתן לך? אמרו לו, מהיום כל ילד שיוולד לעם ישראל יקראו לו אלכסנדר. וכך היה, עד היום שומעים את השם אלכסנדר, זה מאז נשאר. יהודים, כולם, יש להם אלכסנדר על שמו. וכך היה שמח והלך למקומו. דמותו של זה מנצחת לפני במלחמות. שאם לא מבינים מה זה כוח של תורה, גוי הבין, זה מה שמנצח במלחמות. הוא לא אמר, החרבות שלי, הסוסים שלי, הצבא שלי חזק. אתם רואים את הדוס הזה? הוא. מה שליברמן המהבול הזה לא מבין, גוי הבין. מה שכל הלא מורמנים האלה לא מבינים בחיים שלהם, וקוראים לנו עלוקות, וצריך לזרוק למזבלה, שמזבלה, כל השטויות שלהם. הם לא מבינים מהחיים שלהם שום דבר. הם לא יודעים באמת מה זה כוח של תורה, מה זה כוח של כוללים, מה זה כוח של תלמודי תורה, מה זה כוח של בחורי ישיבות שיושבים ועוסקים בתורה יומם ולילה, מחזיקים את העולם בתורתם. זו ההגנה הכי גדולה שיש בעולם. אין הגנה בעולם יותר מלימוד התורה. וזה רבותיי אברהם אבינו, אברהם הוא אבי, הוא לימד אותנו איך עובדים את השם יתברך. הוא לימד אותנו איך מוותרים על הרצונות שלנו. איך מוותרים על המנוחה שלנו. איך מוותרים על כל הרצונות והמאוויים שלנו. יש לנו רצונות. כל אחד יש רצונות בתוך הבטן שלנו פה ועד לאחר כך. אנשים מבולבלים חושבים שצדיק אין לו ניסיונות. יש לו ניסיונות יותר גדולות מאחר. כל הגדול מחברו יצור גדול ממנו. אבל מה? הוא יודע לעמוד בניסיון. הוא יודע להיות לוחם. הוא יודע להפריד בין עיקר לבין תפל. הוא יודע מה לשים בראש המערכה, מה הדבר הכי חשוב, ומה הדברים התפלים. יש ניסיונות כל יום, בלי סוף. יש לך ניסיון אם להתפלל במניין, לא להתפלל במניין, לבוא לשיעור תורה, לא לבוא לשיעור תורה, להישאר עד סוף התפילה או ללכת באמצע, לעשות כך או לעשות כך, מיליון ניסיונות, לאכול במקום הזה או לא לאכול במקום הזה, לשמוע את הדבר הזה או לא לשמוע, מישהו מדבר איתך לשון רק כן להקשיב, לא להקשיב, וואו איזה ניסיונות, יש ניסיונות. אשר אותו אדם שיודע לנצח בקרב, עמוד לי בניסיון זה, כביכול תשמע באוזן שלך, כאילו השם אומר לך, נא, בבקשה, תעמוד לי בניסיון הזה. תהיה חזק, תשלוט אתה במצב, לא המצב ישלוט עליך. אתה יושב על סוס, אוי ואבוי לך אם הסוס שוטר שולט במצב. תשלוט אתה. אדם שנוסע עם אוטו והאוטו שולט, וההגה שולט עליו הוא מסכן. אתה צריך לשלוט בהגה. עכשיו תחליט ימינה, מימין והשמאלה, השמאל וימינה, אני שולט. אני מחליט לאן נסוע. אוי ואבוי עם הרכב, הגולם יקום על יוצרו. אתם יודעים, היה פעם איזה סיפור כזה שמספרים, אני לא יודע. אבל סיפור כזה שמספרים שכל המכוניות היום הן מחושבות, בפרט עכשיו המכוניות החשמליות, פתאום יכול לשבת לך אחד בתוך איזה משרד. אתה יושב באוטו, אתה חושב שאתה נוהג, ופתאום אומר לאוטו, צא ימינה, צא שמאלה, הוא ייקח אותך לג'אנה. יש דבר כזה, נכון? אתם מבינים, עוד מעט אתה נוסע ואתה חושב, פתאום הוא לוקח אותך לג'אנה, אתה לא יודע, הוא יכול לזרוק אותך בתוך הצוק. אתה לא שולט באוטו, אתה שולט עליך, פחד אני. עולם, רבותיי, מעולם שכזה שהכל הגולם קם על יוצרו. ואנחנו כבר במציאות הזו של גולם שקם על יוצרו. אני צריך לשלוט במצב. אני צריך להיות אותו אחד שאומר כן או לא, ימינה או שמאלה. וגם כשאני אומר זה לא אני, זה מה שהוא אמר לי לעשות. הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. אתה אמרת, אני עושה. אתה נתת פקודה, אני מבצע. אתה אבא, אני הבן. אתה המלך, אני העבד. זהו זה, אדון ועבד, מלך ונתין. זהו זה, שום דבר.
אם כבנים, אם כעבדים, אם כבנים רחמנו כי רחם הברברים, אם כעבדים היו לך תלויות, אנחנו בניך ועבדיך אנחנו, בתולה יש. יש לפעמים ניסיונות, אתה לא יודע איך לאכול אותם, אתה לא מבין מאיפה זה בא לך. דווקא שאתה מהר, דווקא שאתה צריך לעשות, ואתה לא מבין שזה לטובתך. אתה לא מבין שאם תעמוד בניסיון הזה, אתה תשאר חי. וואי וואי, קראתי השבוע סיפור. וואו, תקשיבו טוב רבותיי. יהודי אחד, הוא היה עובד במפעל גדול. היה מרוויח הרבה כסף. הוא היה גם תורם, היה יהודי טוב. והוא היה הולך ומתחזק. איפה היה עובד? במגדלי התאומים. הוא לא היה עובד שם, הוא היה עובד של אחד מהחברות של מגדלי התאומים, הוא היה עובד במקום אחר, רק למחרת בבוקר בעל הבית שלו, שהיה מאוד מאוד פדנט, מאוד דייקן בזמנים, אמר בשעה 9 צריך להיות שם להרמת כוסית, אתם יודעים, כל מיני בלבולי מוח של כל המנהלים, שב תשמע הרצאות, ואחרי זה תלך הביתה. טוב. הוא כיוונן את עצמו להגיע לשם בדיוק ב9. הוא הלך להתפלל במניין, יש לו ללכת לקחת את הילדים לגן, יש לו סידורים, כמה סידורים, יש לו זה, והוא תכוונן את עצמו ללכת להתפלל ברבע לשבע, הוא התפלל משבע עד רבע לשמונה מסיים את התפילה, הוא הולך לעשות את הסידורים הקטנים, הוא יצא לדרך, זה הזמן שהוא מגיע, 9, אפילו לפני. אותו הוא מסיים את התפילה, והוא צריך לצאת מוקדם, הוא חייב לצאת. תופס אותו איזה זקן שהוא פגש אותו פעם, הוא רק אומר לו שלום שלום, בחיים לא מדבר איתו. פתאום בא לצאת ואומר לו בוקר, בוקר טוב. עד שהוא גמר את הבוקר טוב עבר שיעור של כדי אכילת פרס. חכה, מה נשמע? ברוך השם. תקשיב, אומר לו, אתה יודע, היום זה יום קשה במיוחד בשבילי. ולא, מה קרה? הוא היה ניצול שואה. הוא התחיל לספר לו מה היה ביום הזה, איך נשחטו ההורים שלו, איך נשחטו המשפחה שלו, האחים והאחיות, הילדים שלו. הוא סיפר לו, והוא לא נעים לו, והוא רוצה ללכת, אבל הוא מקשיב ליהודי. הוא אומר, אני אגיד לו שאני מהר, אבל זה חסד, אין דברים כאלה, צריך להקשיב לו, וזה ניצול שואה, וזה מסכן, בן אדם קשה יום, אני חייב להקשיב לו, זה חסד. עוד חמש דקות, עוד חמש דקות, עוד חמש דקות, עוד חמש דקות, רבותיי, נהייתה השעה, לא פחות ולא יותר, 8:30. אתם יודעים מה זה? בן אדם מדבר איתו 45 דקות. אמר לו, אדוני, טוב, השם ישמור אותך. תודה רבה שהקשבת לי, אתה לא מבין מה עשית לי. תודה רבה, השם ישמור אותך. שרץ לאוטו, אין כלום, נוסע, בום, הוא עם המסעית, הוא היה מכיר את הדרכים, עוקף, פקקים, עניינים, על שוליים, אמר. רבותיי, פתאום הוא נעצר ברמזור והוא שומע בבן. כל המכוניות שמלפניו כולם נקברו. היה בדיוק הנפילה של מגדלי התאומים, הוא היה צריך להיות במגדל הזה. הוא מרגיש בוץ על האוטו שלו. הוא אומר, הוא ברח משם עם מלא אבק, הוא לא רואה איך הוא נוסע, הוא ברח. ורק אחר כך הוא הבין את גודל האסון. ואז הוא הבין שכשהוא התעכב מהשמיים ברצונו, לא יכולתי להגיד ליהודי הזה לך, לא יכולתי, הבנתי שזו מצווה, הקשבתי לו, אז בעל הבית יחס, מה אכפת לי, מה שיכול לי, מה שיהיה יהיה. בעל הבית שלו נקבר עם הבניין וכל אנשים נקברו, והיחידי שניצל זהו. הוא אומר, אחרי זמן, אומר, היה לי חבר מאוד טוב שגדל איתי, והוא פתח ישיבה, הוא חזר בתשובה, פתח ישיבה, והוא היה תלמיד חכם גדול. ובדיוק אז שלחתי לו כמה צ'קים שהבנתי את המצב שלו, וראיתי שהוא מסתובב לאסוף כסף, שלחתי לו כמה צ'קים. אז הגעתי אליו לבקר אותו, אז הוא אמר לי, תגיד! אמר לו, מה? זה היה ביום זה וזה, נכון? אמר לו, כן. אמר לו, תדע לך, בדיוק ביום הזה הגיעו הצ'קים לישיבה, ובאותו היום לא יודע למה למדתי בהתמדה כל כך גדולה. הרגשתי אותך. אז הוא אומר, תראה מה זה, מהשמיים. אז הכל מתכוונן לכיוון אחד, למקום אחד. אתה רוצה לעבוד את השם? אתה מוכן לוותר? אתה מוכן להשקיע? אתה מוכן לכפות את מידותיך? אתה עכשיו בלחץ.
מאיפה הוגרים את הכוחות הללו ללכת נגד הלחץ הזה ולהקשיב לאיזה יהודי? מאיפה לוקחים את הכוחות הללו? כן רבותיי, כשאתה שולט במצב, יש קושי, קושי להכניס יד לכיס ולהוציא כסף ולעזור, זה קושי, אני עבדתי על הכסף הזה, זה קושי מובן. אבל כשאני מבין מהי מענת הצדקת הצד, הצדקת תציל ממוות, אז אני יודע מה הערך של צדקה, חיים יש להם מחיר, לחיים יש מחיר, אז הוא מכניס יד לכיס. שאדם יודע ששיעור תורה, שתורה זה חיים, שאדם יודע כי הם חיים ולכם אנו, זה לא שיר, זו מציאות, אז הוא מסוגל להתגבר. ברוך אתה אדוני מרן המלך העולם שהכל יהיה בדברו. זה לא שיר, זו מציאות של חיים, לדעת לשלוט במצב, לא שהמצב ישלוט עליי. אני כאן הבעל הבית, אני כאן נותן את המילה האחרונה, אני דופק את הדפיקה על השולחן, אני מחליט, לא החשקים שלי מחליטים. אני הולך בדרך ופתאום אני מריח איזה ריח טוב, אני מאוד רעב, אז הבלוטה שלי בפנים שרוצה לאכול היא שולטת עליי, ואני כמו עיוור צועד עבר המסעדה וקשר, קשר, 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 זה הכל פוליטיקה, זה שטר, הכל קשר נראה לך, תראה זה, זה לא יהודי, מה הוא לא יהודי, הוא יהודי. זה תשובות של רעב, זה תשובות של חשקים ורצונות. מי שמבין יודע שלא אוכלים במקום שהוא לא כשר, והיא מה? גם אם אני רעב וגם אם הריח מטריף וגם אם לא יודע מה, אני לא הולך לשם, אני לא מתפתה, אני מבין, אני יהודי והערך של החיים שווה הרבה יותר מזה. לפים צער האגרה, בשמיים אתה תראה כמה שכר קיבלת על אותו ריח שהרחת באותו פלאפל, או באותה, אני יודע מה, קבבייה, קרא לזה איך שאתה רוצה, אני יודע מה, ושיפודייה, ושלגייה, ושקדייה, לא משנה, כולם נגמרים ביוד, יש בזה עניין גבוה, כן, אבל הכל בסדר. אח שלי, פה אתה רואה את הקושי שלך, שאתה תראה בשמיים מה אתה מקבל שכר על זה שהתגברת, על זה שהיה קשה לך, על זה שאתה שלטת במידה. תקשיבו טוב עוד, זה היום פגשתי עם מישהו, הרב סור בשכונה, אז הוא אמר לי כמה פשעתי מהרב פיינשטיין, כל כך שמחתי ונהניתי, אני רוצה לשתף אתכם. הוא אומר, תראה, אצל אברהם אבינו, שאברהם אבינו בא לבקר את, שאברהם אבינו בא ב... באו אליו מלאכים, נכון? מה כתוב פרשת שבוע? והראה אליו אדוני ואלוני ממרא, הוא יושב בטח אוהל כחום היום, וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים מצווים עליו, שלושה ערבים, מלאכים בדמות הערבים נתנו לו. וירא וירוץ לקראתה מפתח האוהל, וישתח ארצה ויאמר, אדוני, אל נא תעבור מעל עבדיך, יוקח נא מעצמיים ועצו רגליכם וישענו תחת העץ, וכחפת לחם וסעדו לבכם אחר תעבורו, כי על כן עברתם על עבדיכם, ובוקם כאשר כאשר דיברת. ואומר אברהם, אוהל אל צהר, ואומר, מה הרי שלא עושים כמח סולת לו שבעה סיבובות ואלה בקרץ אברהם, ואומר אל הנער ויתן לעשות, ואומר אל הנער ואומר לעשות אותו, ויקח בחמה ובקבל הבקר אשר עשה ויתן לפניהם, והוא עומד עליהם תחת העץ ויאכל. שמתם לב איזה אורך שהתורה מספרת כמה אברהם אבינו עבד בשביל מלאכים? שמתם לב, התורה פירטה, וכחפת לחם, ואחר כך הוא שחט שלוש פרים, לכל אחד נתן לשון בחרדל. בקיצור רבותיי, התורה מפרטת את הסעודה שהוא עשה שם, התורה נותנת פה בומבה. רגע אחד, שואל הרב, תגיד לי, את מי הוא הכיל פה? הם באמת היו צריכים אוכל או לא? לא, זה מלאכים, מלאכים לא אוכלים. אלא מה? עשו עצמם כאוכלים, להיראות כאוכלים, בשביל לא לפגוע בכבודו של אברהם, אבל מלאך לא אוכל, רבותיי. מלאך ואוכל זה שני דברים נפרדים, מלאך הוא רוחני, הוא לא אוכל, אוכל גשמי. אז מה התורה מפרטת את זה כל כך הרבה? ומאידך, רבותיי, אברהם אבינו והייתה אשל בבאר שבע, ויקרא שם בשם אדוני אל עולם. כמה פתחים על הבית של אברהם אבינו? ארבעה. למה? כל אורח שיבוא מצפון, מדרום, מזרח, מערב, ישר לא צריך להסתובב, ישר נכנס. מה היה שם? והייתה אשל ראשי תיבות, אכילה, שתייה, לוויה. איך התורה כתבה את זה? אשל ראשי תיבות. מה התורה לא פירטה? והייתה אשל בבאר שבע, ויתן לאורחים לאכול לחם ודגים ובשרים וסלטים, והביא להם, אני יודע מה, בשר, בשר גדי ובשר כבש, ובשר של צבעים ואיילות, ואל תשאל, ובסוף היה עוגות, והביא להם בסוף גם ג'עלה, והביא להם כל מיני משקאות. למה לא כתוב כל זה?
מה, המלאכים שלא אוכלים את התורה המפרטת, שמגיעים פה, באמת כדבר שהוא רציני, שהיה צריך לאנשים להכין, ואותנו חזיר בתשובה, התורה לא מפרטת. שאלה פצצה. אתם יודעים מה עונה הרב? תשמעו מה עונה. אומר הרב, כי התורה לא כותבת דברים על תוצאות. התורה מסתכלת על מאמץ, ופה זה היה יום שאברהם התאמץ במיוחד. זה היה יום שלישי למילתו, והיה חולה, והיה פטור מכל הבחינות. אבל הוא בכל זאת עשה בכל כוח. את זה התורה כותבת. הוא השתלט על עצמו. כמו שכבש אברהם אבינו את רחמיו. אתם יודעים, הוא רחמן מאוד, הוא כבש אותם. אני שולט. עכשיו רחמים באים, סוזו עכשיו רחמים. עכשיו צריך להשתמש במידת האכזריות. עכשיו זה הזמן. הבנתם? עכשיו, אני עייף, קשה לי, אני לא מסוגל, הוא חולה, הוא אחרי יום שישי לבידתו, זוזו, מה דוחף את הגוף הצידה וקם כמו איילה. זו שליטה. לזה קוראים... אמרתי לכם, פעם מישהו פגש אותי, אמרתי לי, כבוד הרב, תגיד, אתה שולט על הרבה אנשים? תראה מה? אמרתי, אתה שולט על מלא, על כמה אנשים אתה שולט? אתה אומר, זה שולט, מה זה, מאפיה? אמר לי, לא, ראיתי כתוב עליך, שליטה, שליטה. מה זה, כל רב ששולט שלב שליטה? אמרתי לו, לא נשמע, שליטה זה ראשי תיבות שיזכה לאורך ימים טובים, אמן. לא! אבל חשבתי שליטה, יעני, כל אחד שיש לו שליטה, יותר אנשים כותבים שליטה, שליטה, שליטה. אז שלא כתוב שליחתה, שליטה, זה השתגעת, תגיד לי, מה זה מאפיות פה, שליטה. אני מתפלא השם שאני אשלוט על עצמי, אני מחפש לשלוט על אנשים, על עצמי שיש לוט. אנשים חפשים להיות ראש ממשלה, ראש העיר, ראש הוועד, ראש, ראש, ראש. אח שלי שנהיה לראש ולא לזנב, רק שלא יהיה לך ראש של כבש. זה מה שאני אומר תמיד, שהראש שלך לא יהיה ראש כבש. אתה אוכל מראש שאין ראש כבש, שהראש שלך לא יהיה ראש של כבש. יהיה לך ראש אמיתי להבין איך אתה חי. להבין איך לדבר עם בני אדם, להבין איך להקשיב, להבין איך להתנהל עם הילדים ועם האישה, עם האחר ועם השונה, עם הדתי ועם החילוני, ולדעת עם כל אחד איך לדבר בכבוד, ברמת הגובה, בגובה העיניים מה שנקרא, לא לחפש לשלוט על אף אחד, לא רוצה שליטה, לא רוצה שליטה על אף אחד. אני מחפש לשלוט על עצמי, על עצמי. רבותיי, אברהם אבינו שלט על עצמו, יוסף הצדיק שלט על עצמו, ויוסף הוא השליט על הארץ. הארץ זה הגוף, הוא המשביר לכל עם הארץ. זה כבר תוצאה. מי ששליט את הארץ הוא כבר משביר לכל עם הארץ. לשלוט על העולם? צריך את זה. מה זה ייתן לי בחיים שלי? מה זה ייתן לי בחיים שלי? שמה? הרגשה המטופשת הזאת של עליונות? גועל נפש. אחת הרגשות הכי מכוערות שיש בעולם. מי שמבין בזה, בא לו להקים מזה. מה, אני צריך להרגיש עליון מעליך? לדבר בשחצנות, לדבר בגאווה, לדבר עליך כאילו אתה נמוך ואני למעלה, איכס. פוי. דבר נורא בעיון. אין כמו הפוך. לדבר אליך מלמטה למעלה. אני מרגיש שאתה הגדול. מי אומר את זה? לא אני, רבותיי, זה התורה שלנו, שכולם עכשיו... ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים נישא את אברהם, ויהי אחרי הבחירות. מה מדברים ברדיו? הלכה המדינה, זהו, חרדים עליך ישראל, חבר'ה נגמר החיים, זהו, הלך עלינו, ממחר, מי שלא מניח תפילין, קנס 500 שקל. מלא אנשים השתגעו פה על השכל, התקשורת הזאת היא מטורפת על כל המוח, שלטו פה ערבים, נתנו להם 50 מיליארד ולא פתחו את הפה שלהם. עשו שנה שלמה, חורבן של 100 שנה, אף אחד לא פותח את הפה. המשלה עוד לא נכנסה לפה לתפקיד, הלך עלינו, זהו, מה, כאילו פעם ראשונה חרדים בממשלה, תגידו לי מה זה פעם ראשונה, מה יעשו לך? מה יעשו לך? אכלת מצב עליה לסדר? לא אכלת, 2,000 שקל. כאלה אתם השתגעתם על הזרם, תגידו איפה נפלתם? לאיזה חתונה אתה הולך מעורבת? 50,000 שקל קנס ויוציא אותך בערבות, אתה נכנס לכלא על תנאי. כאילו האנשים נפלו פה על השכל שלהם? אין את יחוף מעורב, ואין כאלה... הפוך, מי שרצה לעשות את זה זה אין יותר נישואין של ספרדים ואין שום אירוע נפרד. הם רצו להיכנס לנו לחיים. אנחנו פעם הפרענו למישהו? מישהו פעם ראה רבותיי שאנחנו הפרענו למישהו? בחיים לא היה ולא נברא. לא היה! אם הייתה כפייה... זהו רבותיי, בירושלים הולך להיות סנהדרין, סקילה, שריפה, הרג וחק, תתכוננו.
תגידו, מה אתם בלבלים את המוח? מה אתם שגרים לשים את השכל? אנשים שיודעים רק להפחיד, רק לזה, רק לבלבל את המוח. הם, לא יודע, הם מדברים על דמוקרטיה? שמעתי השבוע. וואו, הייתי עמום. יום שלישי שאני חוזר מהשיעור ביהוד, אתם יודעים, תמיד ביום שלישי בלילה, 11 בלילה, מדבר הרב בן עזרי. הוא מדבר יפה, חבל הזמן. אז הוא אומר, תראו את האנשים האלה. היה פעם, אומר, בשנת השנות ה-70, היה אחד בממשלה, קראו לו כמדומן יצחק בן אהרון. הוא היה מהראש של שמאלנים. אז הליכוד אז עלה והימין עלה. אז הוא אומר, חורבן, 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 הלכה המדינה, הלכה. הוא הספיד את המדינה. אז הכתב אומר לו, אדוני, אתה יודע, יש דמוקרטיה. אתם לימדתם אותנו, דמוקרטיה, דמוקרטיה, שלטון של העם, זהו, נגמר. מה המחליט זה? מקובל עליך התוצאות של הבחירות? דמוקרטיה, הוא אומר לו, לא! מה זה לא מקבל עליך? זאת אומרת, מה זה? רצון הבוחר. הבוחרים לא מבינים, הוא אומר לו. הם טיפשים, הם לא מבינים. הם התחעדו על זה. הוא אומר לו, אבל זה רצון העם? שמו מה הוא עונה לו. אני צריך להחליף את העם! אתם מבינים את המטומטמים האלה, אמרתי, זה אנשים נורמליים. זאת אומרת, אני אחליט, ואם אתה לא כמוני, כל העם, מיליונים, בגלל אחבל אחד, אני מחליף אתכם. תביא את האוגנדים לפה. לך טמבל, לך, לך, מאיפה הביאו אתכם לפה? יש כאלה גם מאיימים. אני עוזב את הארץ. אני קונה לך את הכרטיס, רק תלך. עוזב את הארץ, החרדים שולטים, אני עוזב את הארץ, תעזוב כמה שיותר מהר. אם אתם את השמאלנים יעזבו את הארץ, וואו, אתם יודעים איזה יופי יהיה פה? יגלו באוויר שושנים. באוויר אתה תראה שושנים גדלות. מי צריך אותה? אתם אנשים שמחפשים להיות רודנים. אתם מדברים על דמוקרטיה. אתם מתנהגים ברודנות, בהפחדה. הכל הפוך. רבותיי, תדעו לכם. אברהם אבינו עליו השלום לימד את כל העולם חסד מהו. איך נותנים לשני, איך עוזרים לשני, איך חושבים על השני, איך מתייחסים לאחר. אברהם אבינו מתפלל לסדום ועמורה שהשם לא יחריב אותם. מה אתה מתפלל רשעים? בעבוד רשעים רינה. אברהם אבינו מתפלל בעליהם, אולי יש צדיק אחד בסדום. טוב, אולי 50, אולי 45. הנה, אני נועלתי לדבר, ואנוכי יפה ואיפה, אולי 40, אולי 30, אולי 20, אולי 10. תראו כמה הוא נלחם. על מי אתה נלחם? אבל אתה נשאל לכם שאלה הפוכה. שאלה הפוכה אני אשאל. אילו היה זה הפוך. רשעים היו והשם חלילה רוצה להשמיד את הצדיקים. היה רשע אחד שהיה נתפלל לצדיקים? קח אותם, תהיה לנו מקום. זה איזה מרחב, קח אותם. קח אותם. ליברמן רוצה לקחת את כל החרדים במריצה לזרוק למזבלה. אם אתם חושבים שזו קלישאה, רבותיי, זה אמת. אם הוא יכול, הוא היה עושה את זה. הוא היה זורק אותם על זבל. אנחנו בשבילו זבל. אנחנו בשבילו, בשבילם מטרד. אתם לא רצויים פה. אני לא רוצה אתכם פה. מי רוצה אותך פה? אתה לא שייך לארץ הזאת בכלל. מאיפה באת לכאן? מאיפה אתה וכל חבריך הגעתם לכאן? ממי אתם נלחמים? נראה לי היום, הבן שלי רבי שמואל, נראה לי איזה כתבה. מי זה? איך קראו לו שם? איך? ינון מגל. הוא נתן שם איזה נוקאוט לאחד, הוא חילוני בעצמו. והוא נתן לאחד, זה היה בן כספית, איך קוראים לו? זה כספית של החום שעולה למעלה. זה כל הזמן נלחם בכל מה שהוא רואה של תורה, הוא נלחם. אז הוא נהל לו את הכספית עד למעלה. והוא נתן לו בראש, רבותיי, הוא יושב, בלע את הלשון שלו. בלע השם לשונה. הוא אומר לו, תגיד לי, מה אתם מדברים על הדתיים ועל החרדים ועל הדת? מה יש לכם בעולם? רק הרסתם את המדינה. הוא נותן לו שעה מאוד, והוא... מי הם? מה הם? מה זה? מה הם מייצגים? מתי שמישהו ייתן לי תשובה אחת, מה הם מייצגים? תשובה? כלום. רעל. חורבן. תיקון לא תראה בשום דבר אצלהם. מה המצע שלהם? להרוס את הדת, להרוס את המדינה, לעזור לערבים, לעזור לרוסים, לעשות מגבית למען הקרן הקיימת, למען החיזבאללה, קרן מסכנים, אין להם, נגמר להם הטילים, חבר'ה, חייבים לספק להם, איך הם יראו עלינו, ריבונו של עולם? זה ממש בעיה, יש לנו כיפת ברזל, ובלי להשתמש בזה, זה כיפת ברזל לבטלה.
חייבים להשתמש בה, אז הם יראו ואנחנו פשוט נחזיר להם, וואלה יום העצמאות זיקוקים. תגידו, אתם נפלתם על הזרם שלכם, אתם משלמים כסף לזונים שלנו 53 מיליארד. ועכשיו באו הדתיים, אמרו, אתם יודעים לעשות ככה, עכשיו תורנו. אבל הם עדינים. טוב, אנחנו רוצים מהיום שאברך יקבל פי שתיים מה שקיבל עד היום. סף חילוני שאומר, אברך מקבל פי שתיים, פי שתיים, זהו, מחר מוסטנגים ברחובות, כל האלה עם הפירות, הורי הפירות עפות אחורה, עם המוסטנג, כמה אברך הולך לקבל מהיום במדינה? במקום 680, 1,300 שקל. לא, זהו. זה לא מוסטנג. כנראה קנו אופניים החשמליות משופרות. אנשים נפלו על השכל. תגיד, אתם מפגרים. תראו באיזה עדינות הם מבקשים. במקום מיליארד שקל לכל הישיבות, 2 מיליארד. תבקשו 10 מיליארד, לקחו 53 מיליארד לשונאים. תנו לאחים שלהם לאכול. וכולם, דתיים, עליך ישראל, שוט לקופת המדינה, עליך ימנה. תגיד, אל מי אתם עובדים? נתתם לשונא ישראל, בלד. בוא הנה היה מחמוד עבאס, מחמוד הבוס קראו לו. הוא היה שולט על המדינה, אמר להם, אם אתם לא מבינים אחר אין ממשלה. קה, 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 קה. זה לא שהיה. וכל המדינה שותקת, אין מילה אחת בתקשורת על כל זה. זה אנשים רבותיי שהעולם שולט עליהם, זה הרשעים, וזה מה שאמרו חז"ל, לרשעים הם ברשות ליבם, צדיקים ליבם ברשותם. כדי בפירוש, רשע הוא ברשות ליבו, הלב שולט עליו, הוא לא יכול להחליט, הלב מחליט בשבילו. צדיקים ליבם ברשותם, לא לא, הלב, אני אומר ללב מה לעשות. נכון שהלב רוצה, עיניים רואות, לב חומד, כלי מעשה גומרים, ואני אומר לו, אויס, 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 אסקוט, תרגע, אני מחליט מה יהיה, זה הצדיק. זה העוצמה של הגדולים, זה העוצמה של אברהם, אבינו שהתחיל לבניו. אנחנו שולטים במצב ולא המצב שולט עלינו. אני שולט במצב ולא המצב שולט עליי, אתה הבנת את זה? אני מוהג ברכב ולא הרכב מנהיג אותי, אני יושב על הסוס, אני מחזיק במשכות. סוס ורוחבו רמה וים, אני לא אתן לסוס לקחת אותי, אני אקח את הסוס. סוס שאדם יושב עליו, מישהו יודע קצת מה זה סוסים? סוס שאתה יושב עליו, רבותיי, סוס הוא מאוד חכם, הוא מרגיש אותך. אם הוא מרגיש שליטה, הוא מרגיש מישהו יושב עליו מביטחון, הוא מפחד. אם הוא מרגיש אותך פחדן, בוא נקדרר אותו, בוא ניקח אותו לסיבוב, הוא לא ישכח אותי מהחיים שלו. סוס, גוף זה סוס. כשסוס מרגיש מישהו ששולט עליו, פעם! הגוף נרתע מפני הצדיק. הגוף של הצדיק נרתן מפניו. הרשע, הוא מרגיש את הרשע כזה אלף לב פחדן. בדיוק כמו הערבים, אותו דבר. רשע, אבל הערבי מרגיש שאתה מפחד, הוא נשך לך את הראש. אתה בא לערבי ככה, ליש, ליש, ואלה, מה עשיתי, ודד, שום דבר, ואלה, זה חביב, זה חרם, חרם. זה, שלך אתה בא. הוא יפה עם הסכין. תן לו להרגיש שאתה מפחד ממנו בחיים שלך. בחיים אל תתן לו להרגיש את זה. גוף! צריך להבין, יש פה שולט אחד. וזה אני, וזה לא אני. אני מעלה אלוקים. מה הוא אומר? זה מה אתה תעשה. רשעים ליבם ברשותם, הם ברשות ליבם. צדיקים ליבם ברשותם. אני אומר ללב, ולא הלב אומר לי. לך אמר ליבי, בקשו פנה את פניך, השם מבקש. צדיקים מגיעים למצב שהלב שלהם, הנמוך הזה, כביכול, הלב הנמוך, הוא כבר מתגעגע לבורא. הם הפכו את הלב שלהם למשכן, לקדושה, בלבבי, משכן אבנה. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, על ליבם אכתובנה. הלב של הצדיק הופך להיות משכן. זה מה שצריך להיות אצל יהודי. לא אתן לעולם לטעות אותי, לא אתן לעולם לטעטע בי. אני הולך קדימה עם הקדוש ברוך הוא והיא מה? יהיה מצד ימין סדום, ויהיה מצד שמאל את האמה, ויהיה את כל השקרנים והרמאים למיניהם. ואני לא אתפעל מאף אחד מהם, אני אלך כמו סוס, כמו אריה, אריה שאג מי לא יירא. אני אחרי הקדוש ברוך הוא באש ובמים, לא משנה לי כלום. אני לא מתפעל מהם ומהמוניהם, לא מעניין אותי שום דבר. רבותיי, זה נקרא יהודי, יהודי ייחודי. אני מיוחד, אני לא כמו כולם. אני לא כמו כולם. אבל
כולם, כולם עושים. מה אכפת לי מכולם? אתם יודעים, אברהם אבינו היה מסתכל על כולם, חלילה גם היו עובד עבודה זרה. אבל אחד היה אברהם. מה זה אחד היה אברהם? הוא יחידי, אבל הוא שולט על העולם ולא העולם שולט עליו. אתם הבנתם את זה? אל תיתן לעולם להטות אותך. אני לא עושה מה שכולם עושים, אני עושה מה שצריך לעשות. אני חוזר עוד פעם לומר לכם את המילים שאמר האדמור מקוצק. אם אני אתה ואתה אני, אז לא אני אני ולא אתה אתה. אבל אם אני אני ואתה אתה, אז אני אני ואתה אתה. וואה, צריך לנסוע לקריא אתה אתה, דחוף. מה כתוב פה? אם אני אני ואתה אתה, אז אני אני ואתה אתה. אבל אם אני אתה ואתה אני, אז לא אני אני ולא אתה אתה. וואו, לא הבנתי כלום. מה אמרת? אומר האדמור מקוצק, אני אסביר לך. אם אני אתה, כל החיים אני מחסה לחכות אותך. אתה מחסה לחכות את האנשים ברחוב. איזה נעליים הוא שם? עם חורים? יאללה, גם אני. חורים. חורים במכנסיים? הוא עשה שתיים, אני אעשה ארבע. אני אחמיר. זה שיטת החזוניש. ארבע חורים. הוא שם עגילים בשתי אוזניים, אני שם שמונה עגילים. מלמעלה עד למטה. אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור, אחד כנגד תורה שבכתב, תורה שבעל פה. אל תדאג, אני אמצא עוד מלא רמזים. כל האוזן שלו עגילים. הוא עשה קועקוע אחד, אני מוריד את החולצה, אתה חושב שיש לי סוודר. כולי קעקועי. ראיתי אנשים, הייתי בטוח שהוא סוודר. זאת אומרת, הוא נראה בלי חולצה בכלל. כולם קושקש. תגיד לי, אדוני, מה אין לך מה לעשות בבית, אתה מקשקש על הגוף שלך? מה אתה, השתגעת על המוח שלך? אני יום אחד, אני אספר לכם, תראו כמה זה אמיתי. אל תחשבו שמה שרב אומר זה המצאה. אני לא אומר דברים מעצמי, אני אומר מה שאני קורא בחזן. אני יום אחד, שברי הבן שלי, רב שמואל, אומר לי, אבא, תשמע, יש קבוצה, קבוצה של בחור אחד שאני מכיר אותו, בניסטי, אמר לי, אבא, הוא מביא את החברים שלו לחצר, אתם רוצים שתתן להם דברי תורה, תחזק אותם. וואלה, הגעתי, לא האמנתי, בן פורת יוסף, איזה 30 חבר'ה, יושבים מסביב לשולחן, קיץ, בחוץ בחצר, מלא פירות, מלא פיצוחים, יין, בירות, כן, כטוב ליבם עליהם, יושבים. מה יותן להם? אתם יודעים, שיעור כמו פה, חיזוק. ואני מדבר, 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 אתם מבינים, אני קולט, אני תמיד מדבר לפי הסחורה שאני רואה מולי, זה מה שאני צריך לדבר. אז אני אומר להם, היה שם אחד, כולו קעקועים. אמרתי להם, תדעו לכם רבותיי, ברחוב אנשים אין מה לעשות, משעמם להם. אין לו מה לעשות, הוא מקשקש על הגוף שלו. ראיתי מילד, אין לו מה לעשות, צריך לקשקש בשיעור? אתה רואה שהוא מקשקש, שמשהו לא מקשיב. אמרתי למי שלא מקשיב לכל השם, שעמם מתחיל קשקש על הגוף. אין לו מה לעשות בחיים שלו. ההוא עם הקעקוע מרים אצבע, אני אומר לו, כן? אמר לי, הרב, איך אתה יודע את זה? איך אתה יודע את זה? אומר, אתה לא מבין. כל פעם שמשעמם לי, אין לי מה לעשות, אני עושה עוד קעקוע. משעמם לי, אני דופק עוד קעקוע. ואני יודע שזה אסור, אני לא מסוגל להשתלט על זה. הוא אומר לי, אין לי מה לעשות עם עצמי. אז אני מבסוט, וואה, אני כבר מה להתפעל, אני אתפעל, אין לי ציור, אין לי ציור. אמרתי לו, בונה, כשאתה מגיע לאגף אתה בבעיה. אבו, בחייס לו, תביא מראה. שם נתקעת. אתה חי בעולם של חיקויים. אני אתה, הוא עשה קעקוע, גם אני. אני חסר שלו עם כחור, גם שלי. הוא עשה תספורת חצי ראש קרחת, באמצע חצי ים, חצי יבשה, עשה שביל לקינים, גם אני. הוא עשה מעבר חצייה, פס, פס, פס כן, קרחת, פס שערות, פס קרחת, פס שערות, מעבר חצייה לקינים, גם אני. תגיד לי, המבול, מה נסגר איתך? אומר אדמור מקוצק, לך, אם אני אתה, אם אני מחסה לחכות אותך ואתה מנסה לחכות אותי, לא אני אני, אני לא יהיה בן אדם בסוף ואתה לא אתה. אתה לא תהיה אתה, אתה לא תהיה אני, אף אחד לא יגיע באמת למצות מישהו. אבל אם אני אני, לא אכפת לי ממך, אני רואה את אני, את מה שהשם אמר לי לעשות. אברהם אבינו, לא אכפת לו מה הדור שלו עושה, אני אני. ואתה אתה, אתה תסתכל מה אתה צריך לעשות. אז אני אהיה אני, ואתה תהיה אתה. וואה, איזה מילי, אדמור מקוצק, איזה עומק. כמה שזה אמיתי. זה לא סתם דיבורים. זה דרך חיים. חבר'ה, בואו נהיה אנחנו. בואו לא ננסה להיות חקיינים זולים. בואו לא נלך בתנועת העדר. מה כולם עושים, גם אני עושה. לא מעניין אותי מה עושים מאחרים. אם אחרים עושים שטויות, גם אני אעשה שטויות. אם אנשים אחרים, רבותיי, עושים דברים נוראים, גם אני אעשה דברים נוראים. אתם יודעים כמה אנחנו בתור הורים משקרים את הילדים ואומרים להם, אבל השכנים עשו! מה אכפת לך מה עשו השכני? אבא, ומה אכפת לך מה עשה? אולי מה עשית כמו? שאתה תגיד לו. אם האבא אהבל, מה הפלא שהבן טמבל? תגיד לי, אני שואל. זה אחת הקושיות הכי גדולות.
אנשים אומרים זרע, זה הזרע שלי, זרע! זה הזרע שלך, זרע יצא ממי, מהמדרום הזה. תסתכל אחורה, תדע מאיפה בא החמור הזה. הגמרא אומרת, מכלב רע לא יוצא כלב טוב. מי האבא? תסתכל מי הבן. חבר'ה, אתה רוצה להיות טוב? תהיה טוב. אל תספר צ'יזבטים לבן שלך, אמרתי להם השבוע בשיעור. כל הורה יש את הצ'יזבטים שלו. כל הורה מספר לבן שלו. תראה איך אתה נראה, דרך אני הייתי בגיל שלך. אמר לך על הזמן. אני הייתי... אתה בבל את המוח, תגיד מה אתה מסתבר, מה היית בגיל שלו? היית אבא מדורי תום דרבנה, מה היית? מה אתה מוכר תות עם לבן שלך? בגלל שהוא לא יודע באמת מה היה איתך. אני חושב שבאמת זה מה שיעשה לך את הטוב. זה לא נכון. מה שאנחנו צריכים לדעת רבותיי זה באמת להראות לילדים דרך. אל תספר לו סיפורים. הבן צריך לראות, חינוך זה לא דיבורים. אברהם אבינו הצליח להבין את הבן שלו למה איזה מצב שהוא מוכן להקריב את עצמו בגיל 37. אתם יודעים למה? לא בגלל שהוא אמר לו. בגלל שהוא ראה דוגמה מאבא שלו. רבותיי, דוגמה מאבא זה חינוך. אבא שלי שולט על היצרים שלו ולא יצרים שלו שולטים עליו. אבא שלי העולם לא שולט עליו, תראה כמה אנשים מסביבו. אבא שלו תרח מספק עבודה זרה לכולם. אמא שלו המטלה היא בית קרנבו, משפחה של אנשים שאין להם לא תורה ולא סחורה, עובדים עבודה זרה. כל השכונה שלו עובדה עבודה זרה. אבא שלו חסיד של נמרוד, של האדם הכי מטורף בעולם הזה, של כופר הכי גדול. והוא דוס יחידי, אין לו בית כנסת באזור, אין עוד דתי אחד. רבותיי, אחד היה אברהם. איך הוא מצליח? רק על ידי דבר אחד, אני השולט ולא הסביבה שולטת, אני השולט ולא המידות שולטות עליי, אני שולט על מידותיי ולא מידותיי עליי, רק אני. ומי עומד מעל אני? מעליי עומד השם יתברך, רק הוא. ומה שהוא אומר זה מה שאני עושה, אני שולט על החומר ולא החומר שולט עליי. צדיקים ליבם ברשותם, הם שולטים. אני אגיד לעיניים שלי להסתכל או לא להסתכל, לאוזניים לשמוע או לא לשמוע, לפעמים לדבר או לא לדבר, לרגליים אם ללכת או לא ללכת, לידיים אם לקחת, להושיט את היד או לא להושיט את היד. ברגע שאדם מגיע באמת למצב כזה, כמו שאמרנו, כמו אצל האבות, כך היו הצדיקים הקדושי עליון, שהיד שלהם לא מסוגלת להוליך את עצמו הרגל לכיוון של העבירה. הם היו נתקעים בדרך, הרגל לא נותנת להם לזוז. אצל יעקב אבינו, בזה אני מסיים, אצל יעקב אבינו, הנכד של אברהם אבינו, כשהוא הגיע לבית שם ועבר והוא למד שם תורה במשך 14 שנה עד שהלך לבית של לבן, אז שם כתוב, וישא יעקב רגליו וילך ארצה בני קדם. שואלים, ראיתי בספר גם רווה ועוד, הוא שואל, וישא יעקב רגליו? גם שם כתוב, וישא אברהם וישלח אברהם את ידו, ופה וישלח וישא יעקב רגליו. וילך יעקב, מה זה וישא יעקב רגליו? מה זה הדיבור הזה? אומר, וישא יעקב רגליו. הרי יעקב אבינו, למה כתוב וישא יעקב רגליו? כתוב אצל דוד המלך, חישבתי דרכי ואשיב רגלי על ידותיך. כך אומר דוד המלך בתהילים. מה זה חישבתי דרכי ואשיב רגלי על ידותיך? אומרים חז"ל, אמר דוד המלך לפני השם יתברך, כל יום הייתי מחשב בדעתי ללכת אצל מלך פלוני, שר אלמוני, לדבר איתם בענייני ממלכה, והיו רגלי נושאות אותי לבית המדרש. חישבתי דרכי ואשיב רגלי לאן על ידותיך. הרגליים לוקחות אותי לבית המדרש. כל הזמן דוד מתכנן מגיע לבית המדרש. למה? כי ככה הוא רגיל, הוא רגיל בית מדרש. טוב, עזוב כל, תן לי ללמוד. זה דוד המלך. אומר עכשיו יעקב אבינו גם כן אותו דבר. הוא 14 שנה בבית שם ועבר, שהוא רוצה ללכת משם לאן לבית של לבן. והרגליים שלו מושכות אותו אחורה. בוא לבית מדרש, לאן אתה הולך? אז היה צריך לשאת את רגליו, וישא יעקב רגליו, צריך לקחת בכוח. למה? הם מושכות אותו חזרה לבית המדרש. הוא רגיל לשם. ככה אנחנו צריכים, רבותיי, שהרגליים שלנו יישאו אותנו לאן שצריך לסעד אותנו, לבית המדרש. ועל זה אומרת הגמרא מסכת סוכה, כן אני אומר, למקום שאני רוצה ללך לשם רגליים מוליכות אותי. שם את עצמך כשמשעמם לך, שלא אין לך מה לעשות, למה רגליים שלך לוקחות אותך? יהיו לוקחות אותך לסרט, למועדון, לבית קפה, לשטויות, אח שלי, ואין לך אחרי האבל ויבלו. אבל אם כשאתה רואה שיש לך זמן, הרגליים שלך לוקחות אותך לבית המדרש, דע לך, אשריך ואשרי חלקך, אתה במקום הנכון. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו באמת, רבותיי, לעלות מעלה מעלה, במעלות תורה ויראת שמיים תורה, ללך בדרך נכונה, בדרך של האמת, לשלוט רבותיי במצב, ולא המצב ישלוט בנו, שנזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ואמצו. מי זוכר היום בפתיחת ההיכל?
ראתה היכל 50 פעם ראשונה. רבותיי, אני כבר אמרתי להם את זה בתחילת השיעור, אני חוזר ואומר לכם, אני אגיד לכם את האמת, אני בזמן האחרון במצב שנוצר פה בגלל ה... לא יודע, קורונה, לא יודע, לא קורונה, לא מורונה, לא יודע מה שנעשה פה, אבל בזמן האחרון המצב שנעשה פה בחוסר של אנשים שמגיעים לשיעור, אני שואל את עצמי למה אני צריך לעשות עוד שיעור, גם באור דה, גם ביהוד וגם באור יהודה. אני במחשבה רצינית מאוד לבטל פה את השיעור ולהשאיר אותו רק ביהוד, מי שרצה שיבוא ביום שלישי לשיעור ביהוד, שכולם יגיעו לשם. למה אני לא רואה עניין שאני בא לפה מדי שבוע בשבוע, ואני באמת רבותיי סוגר את כל מה שיש לי בשביל להגיע לכאן, ויש שבועות שאני מגיע לפה, יש... היום באתי לפה בשעה 9:20, הוא רק הוא היה פה. רבותיי, זה לא ייתכן גם להתחיל בשעות האלה, אני רוצה להתחיל מוקדם ב9, יש לי חיים, להתחיל בזמן, 9 זה גם מאוחר, אבל עוד ניחה, עוד איכשהו. אבל רבותיי, זה נסחה, ויש אנשים בכלל לא מגיעים, וכאילו עושים לי טובה. רבותיי, לי אף אחד לא עושה טובה. אני אומר, אני עושה את זה נגיש, הוא בא אליי, תעשה לי שיעור בקריית אתונו. אני אומר להם, חבר'ה, מה זה, שיעור את בית הלקוח? יש שיעור ביהוד, תגידו כולכם, זה מקום שכולם יכולים להגיע. אז אני אומר עוד פעם, אני הולך עכשיו על תקופת ניסיון, באמת אני אומר, אני חס ושלום בלעים על אף אחד. אם אני רואה שהמצב ממשיך פה להיות רדוד ועייף, תן לי שום סיבה לפתוח שני שיעורים במקביל בשבוע אחד, אני בגלל זה לא עושה הרבה דברים שאני יכול לעשות, ואני לא משעמם לי, באמת. אז רבותיי, אני אומר, אם אנחנו באמת ניקח את הדברים לתשומת הלב ונעבוד כמו שצריך, אז עד השם אפשר להקים את זה חזרה. אבל אם לא, רבותיי, השיעור פה, אני אומר לכם, אני רואה את זה עניין של זמן, אם אני רואה באמת זה ממשיך ככה, ברוך השם, באמת היום אני רואה התעוררות קצת, זה באמת קצת הרגיע, אני אומר עוד פעם, רבותיי, אנחנו חייבים לתת פה מענה לדבר הזה. לא ייתכן שאדם משקיע פה את החיים שלו ובא כל שבוע ונותן מעצמו, ואין התורה מסביב, יש כזה שעננות, כל אחד מתי שנוח לו, מתי שלא נוח לו. אני לא עושה מתי שנוח לי, אני בא לפה גם כשיש למשפחה שלי חתונות, אני לא הולך לחתונות של משפחה, של החיות שלי, אני לא הולך. הם יודעות, יום חמישי, שלישי, אני לא מגיע, חבל להם על הזמן. אפילו לא כועסים, כי הם יודעים שזה המציאות. אני בא אחרי זה בסוף החתונה להגיד מזל טוב, זה לא קרה לא פעם ולא פעמיים. יש לי חופות לעשות. אני לא הולך לעשות חופות בימי חמישי בגלל השיעור הזה, ויש מלא חופות בימי חמישי, וכולם יודעים, ולא מתקשרים אליי אפילו. אני יכול להרוויח כסף, אני יכול לעשות דברים בזמן הזה, ואני בא ומשקיע פה. לא שחלילה אני מצטער, אבל אם אני רואה שיש מענה, זה שווה. ואם חלילה אני רואה שבאמת, רבותיי, זה סתם, אני בא ונותן את עצמי, ואני רואה שאין מענה. אז אני אומר, כמו פעם, כולם יתרכזו ליום אחד, ליום שלישי, ותראה שכולם יבואו ביום שלישי, ושם יהיה מלא, מהשיעור יהיה כמו שצריך, ולא לחלק אותו לשניים, לקרוא אותו לשניים, ולכולם יהיה הרבה יותר קל אולי, אני לא יודע. אז באמת, בעזרת השם, אני אומר שכל אחד יעשה את השיעורי בית שלו, אם באמת חשוב לכם השיעור הזה, תשקיעו בו. חברים, תשקיעו בשיעור הזה, תדאגו שאנשים יגיעו, כדי שבעזרת השם אנחנו באמת נוכל להמשיך, לי אישית, אני אומר לכם, באמת, יש לי חבל להפסיד, לא להמשיך. אבל אני אומר עוד פעם, רבותיי, צריך לדעת לקחת דברים בפרופורציות נכונות, ולדעת לעשות את הדברים בצורה נכונה. אני יכול לשבת ללמוד בזמן הזה ולעשות עם עצמי הרבה דברים, בפרט שזה יום חמישי, זה לפני שבת. אז אני אומר, שכל אחד ייקח את הדברים, שימת ליבו.